שלום, אני אלי דלי ואני גיטריסט. אני גם המייסד של פרויקט מוזיקלי שנקרא תפילה מתחתית. פרויקט של ניגונים יהודיים בסגנון רוק כבד, כאשר הגיטרה החשמלית תופסת את המקום המרכזי בעיבודים. משהו בסגנון הזה. אני נמצא כרגע בסשן הקלטות באולפן אודיופיל, יחד עם שני חברים טובים שלי, יורם שדה שמנגן איתי בפרויקט בקלידים ובגיטרה בס, ורפאל חברוני שמנגן איתי בפרויקט בתופים. בואו נראה קצת תמונות מהעבודה באולפן. מוזמנים לבקר בערוצים השונים שלי ברשת, יוטיוב, מייספייס, פייסבוק ועוד, ולהזין החומרים שלי. בקרוב האלבום.